הגענו לשלב של הגולש הלפני האחרון. חבלים חוברו זה לזה בעזרת חיבור חבלים, במקרה הזה השתמשנו בקשר בוין כפול. חבלים מושחלים דרך בולט אחד שמאובטח לבולט השני. הגולש הלפני האחרון בוחן את המערכת, הוא יבחן את החיבור ויעדק אותו, והוא יבחן שהבולט מסוגל לבד לשאת את העומס של הגולש האחרון.